משפט שאני באופן אישי מאוד מתחברת אליו. כי אני בתור ילדה גדלתי על הרבה ספרים שהם עד היום מלווים אותי ושהם חלק ממני והם זכורים לי עד היום. בספר בשבילי זה דבר שהוא נורא נעים, מחבק, מחמם, עוטף, בעצם כמו נמצאית שמחמם אותנו בחורף כשקר. וככה בעצם הגעתי לדימוי שאיירתי, שזה הבחורה עם הצעיף. הצבעים שבאמת בחרתי באמת נועדו כדי לשרת את התחושות שאני רציתי לשדר בפוסטר, שזה חום ואהבה ומשהו שעוטף אותך ושכיף לך ושחמים לך. לצהוב באמת יש כמה סוגים של גוונים, זה לאו דווקא הצהוב המקורי שהיא מתוך הצבעי יסוד, הוא קצת צהוב שהוא נוטה יותר לצבעים חמים, כי הוספתי לו קצת יותר אדמדם, וזה בדרך כלל מה שנותן לנו כאילו את התחושה של החום, משהו שטיפה מוסיפים לו אדום, אז יוצר תחושה של חום, ומה שקר אז טיפה יותר מוסיפים כחול. הספר שלי הוא מכוון חצי רואים אותו חצי לא, כי זה משהו שרציתי שיקבלו אותו בקריאה שנייה, והנציח הקטן שמבצבץ שם למעלה וקורץ לילדה זה איזשהו גם איזה מין קריצה ואיזה בדיחה וסיפור אישי קטן איתי ועם איך שאני מרגישה עם הספר, שאני מרגישה שהוא מסתכל עליי והוא קורא אותי ומזמין אותי אליו.